השתתפתי במרוץ למיליון. אומייגאד. לא ציפיתי לזה בכלל. וואו של החיים. יו, אימאלה. וואו. בקרוב הוא יפיע לדנה. היפים והאמיצים. שתיים. אחת. זה כאילו, זה מרגיש לי חלום. נראה לי שהרבה זמן לא התרגשתי ככה. זה בין הימים המרגשים בחיים שלי. אולי אני מגזימה, לא יודעת. ונראה לי מי שראה הכל בראש, אז הרגש של חרדה מבקר לי עכשיו בראש. בבקשה, חרדה לכי. אז למי שיודע או לא יודע, האמת שחפרתי על זה בכל הרשתות החברתיות שלי, בטיק טוק, באינסטגרם. גם לכם סיפרתי את זה בבלוג לפני איזה שנה נראה לי. השתתפתי במרוץ למיליון. ומלא מכם הייתם בטוחים שרצתי למרוץ עם ניקיטה. למי שחדש, אז הוא בן הזוג שלי. אז חלק ראו את הפרסומים שהיו. אז יצאתי למרוץ למיליון עם הבסטי שלי, אלרום. תגידו לי, אם הייתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון שאלות תשובות על המרוץ למיליון? ונראה לי זה חלום של כל בן אדם לעשות איזושהי חוויה מטורפת עם הבסטי שלך. אז אני לא מאמינה שאשכרה הגשמנו את זה. עכשיו 12 בצהריים. אתם בטח שואלים, לא, אתם לא באמת שואלים. מיכל, מה עשית עד השעה 12? אז האמת שפשוט ערכתי לכם סרטון לערוץ הראשי ביחד עם אלרום, זה כבר עלה. אני אשים לכם קישור למי שלא ראה. זה כל כך משחרר פתאום לספר לכם את זה, כי תחשבו על זה, כן סיפרתי לכם את זה לפני שנה, אבל אחרי זה מן הסתם אי אפשר יותר לשמור על סודיות וזה. פשוט הוריד לי אבן מהלב, כי אני כל הזמן משתפת אתכם בחיים שלי. אנחנו חווים ביחד חוויות. כל צעד שעשיתי בחיים, אז שיתפתי אתכם. כמובן יש דברים שאני גם שומרת לעצמי. זה משהו שהוא באמת מאוד גדול ומאוד מרגש, וראיתי כמה שאתם שמחים בשבילי בתגובות. וואו, תקשיבו, אימאלה, התגובות שלכם ברשתות כל כך ימימו לי את הלב. איך אתם מפרגנים לנו, ויש כאלה שאמרו אנחנו הולכים לראות את זה בגלל שאתם הולכים להיות שם. באמת זה כל כך לא מובן מאליו. היינו לחוצים, כאילו כזה חשבנו לעצמנו, מעניין אם יאהבו אותנו. עכשיו בטח כבר ראיתם את הפרק הראשון וכבר יש לכם דעה פחות או יותר. וגם תחשבו שזה פעם ראשונה שכאילו אני לא עורכת את התוכן, וגם אני לא מצלמת אותו, כי אני ביוטיוב בכל הרשתות רגילה לצלם, לערוך את עצמי. אז עכשיו זה מישהו אחר שעושה את זה, אז זה כאילו עוד יותר מטורף. ממש לשחרר שליטה. קפה קר ליום מאושר, לחיים. הגיעה חבילה מקשת. הם שלחו את אותה חבילה גם לאלרום. מיכל ואלרום מתרגשים יחד איתכם לקראת הערב להתראה בקרוב, אוהבים, החברים מקשת. אמא, אומייגאד, זה מחזיר אותי לאחור, תקשיבו. בוא נפתח כמו בפרקים. אוי, מה? איזה מאפנה אני. נו באמת, יצא לי מאפן, אוף. אומייגאד, לא, אני מתלהבת כמו ילדה קטנה. יש כאן מגנט של יהודה לוי החתיך, ורשום כאן את המשימה הראשונה. רגע לפני שיוצאים לדרך, משימה ראשונה, והפעם היא קלה במיוחד, שלא תתרגלו. עליכם לסרוק את הברקוד ולהוריד את האפליקציה, מיד לאחר מכן חוונו את המצלמה לתמונה המצרפת של יהודה. אומייגאד! איזה מטורף! יו! קבלו, זה מזהה את זה ממש מהר. אומייגאד! יו, איזה מגניב, זה הטריילר, כאילו הטיזר. אימאלה. וואו, אני רואה שיש כאן גם קופסה שרשום עליה הכי גדול והכי רחוק. אומייגאד, לא נכון. אני יכולה להטעין את זה. זה מואר, אומייגאד. זה נראה כזה כמו גביע. מיכל ואלרום. אומייגאד. נראה לי כל הוולוג הזה זה אומייגאד. תקשיבו, אני פעם ראשונה רואה את זה. יו, אני זוכרת שעשינו את הצילומים לזה לפני שנה, אימאלה. יאללה, בוא נפתח, בוא נראה מה יש. אוי, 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 אוי. טוב שלא, אני ניירתי את הקבוצה, את הקבוצה. את הקופסה. כמעט הרסתי את הקאפקייקס היפים האלה. זה כל מה שהיה בפנים. לא ציפיתי לזה בכלל, תודה רבה לקשת. השיער נראה חרדות, נתעלם. אני צריכה לייבש אותו. זה עוד
תראו מי כאן. היוש, מה קורה? אורטליני, הבסטי שלי, אחת מהבסטיות. היום זה היום של מיכל. מתעסקים בה, עושים איפור. אימא לא, אוי, די, אלק מתעסקים בה, כאילו. לא, זה היום שלך. די, איזה מפרגנת היא. תראו את האיפור היפה שלה. רגע. יש לי פה פס מהמשקפי שמש, שסיתלמו, זה לא חלק מהאיפור. יש לי את זה תמיד מהמשקפי ראייה. ואין לי מייקאפ עכשיו על הפרצוף, זה נטו רק הצלליות. תקשיבי, מהמם. בעיקרון, רציתי לאפר את עצמי. חשבתי על זה שפעם אחת אורתה לי פרה אותי לחתונה. פעמיים פרתי אותך. כאילו פעם אחת לחתונה, פעם שנייה. פעם ראשונה זה היה סתם לסרטון, ואמרתי, אוקיי, תכלס אני יכולה לאפר את עצמי, אבל אני כן רוצה להירגע לפני כן, כי אני מרגישה שזה It's your day. זה היום שלך. זהו, אז זה שיש איתי מישהי שהיא כאילו חברה ממש טובה שלי, זה ממש ירגיע אותי ויוריד ממני לחץ. נטו כאילו, אני אמרתי, אוקיי, אני רוצה פשוט שאורטל תהיה כאן איתי. אני אוהבת לאפר מאוד. וגם זה שאת פה זה כבר, זהו, אני מרגישה טוב. אוקיי, אני עכשיו אעשה שיער. בדרך כלל כזה בכל האירועים האלה, השקות זה לא כאילו פעם ראשונה אני הולכת להשקה, אבל בדרך כלל מה שבנות עושות זה לוקחות ככה מהפרט, מעצבת שיער. אני פעם החלטתי לעשות לעצמי, כמובן אורטל תעזור לי עם האיפור. אז אתם כבר יודעים איך אני עושה את הקוקו הזה, הראיתי לכם את זה מלא פעמים. נראה לי שסיימתי את הקוקו סוף סוף, לקח לי 100 שנה, עכשיו אני אקבע אותו. בגלל שכל השיער שלי שומני, אני ארטיב אותו. מה, את עושה מכות? לא, ואז אני אבש אותו, לא? לא? מה עשית בזה? לא הבנתי. לא, את זה, את זה, את החלק הזה. לא הבנתי אותך, חשבתי פה. לא, נראה לך, אימא לי, לא. רק כאילו, את יודעת, כי יש לו... איך עשית לבן אדם התקף לב? לא, אימא לי בחיים לא, פשוט כי יש עליו מלא מלא וקס. מצחיק, כי עכשיו חפפתי את השיער הזה, כאילו אני חופפת אותו שוב. אפשר לעבור לאיפור, זה התייבש לבד. תראו איזו מסודרת היא, איך היא סידרה את כל האיפור שלה מהבית. כן, ועשיתי כאילו סוג של טסט כזה לפני, רציתי לראות איך, כאילו אם אני יודעת איך לעשות את האיפור הזה לפני. ככה האיפור אמור להראות, לא? כן. וואי, נדיר! אנחנו התחלנו עם האיפור, תראו מי מאפרת אותי, הבסטי! אני אוהבת לאפר, אומייגאד. ושלא תחשבו, גם אלרום בסטי, אבל גם אורטליני, איזה יפה היא, יאללה, לדגמן. יואו, אני מחכה שנראה להם איך יצא בסוף. היא מלא. 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10 I ran away with my life fast forward never turn back again It's kind of funny that the more we pass time The more we need to set them rewind And 19 was the year I had to leave you But now I'm seeing all the signs Is this really happening? I can't believe it's true I'm just as surprised as you Is this Oh my god, וואו, המאפרת הכי טובה בעולם היא פרה אותי. באמת, אמיתי. וואו של החיים. רק צריך להתאים את הצוואר. נכון, כן. לא נשכח. So this is the look. מה עשית כאן, אורטליני? הגלו, תראו את הגלו. כשאת איפרת אותי, אני כמעט נרדמתי מרוב שזה היה נעים לי. באמת? אני אוהבת שמאפרים אותי. אני השתמשתי במברשת הזאת שהיא הכי דוקרנית, היא אומרת לי, לא, זה נעים לי. לא, אז בדרך כלל, כאילו, כשהם איפרו אותי פה ושם, היו כאלה שממש הכאיבו לי, ואת היית כל כך עדינה, אימא לי, יכולתי להירדם. הכי חשוב לי לא להכאיב לפציינט בזמן ש... אני אומרת, אורטל צריכה לקבל לקוחות. אפשר. הגיע הזמן. מה, את מקצועית? תגידו לי, זה לא מקצועי. עכשיו אורטל עוזרת לי לעשות בייבי ליסט. תכלס אני יכולה לעשות לעצמי, אבל אם היא כבר פה, אז היא רואה את זה יותר טוב ממני. מבינים? אני אכתוב את הקביעות בסוף מהמסגרת. אני מתארגנת לפרימיירה של המרוץ למיליון, זה היום בערב. אנחנו הולכים לראות ביחד כל המתמודדים את הפרק הראשון. אני לא חושבת שהולכת להיות תקשורת, כי זה מה שהבנתי מהם, שלא תהיה. קשת הולכים כזה לצלם אותנו פה, ושם. אני מקווה שאני לא אבוא מוגזם מדי ושכולם יבואו כמוני בערך, או שאני לא אבוא פחות מדי, ואז כולם יהיו יותר מדי, את מבינה? כן. עכשיו היא תבריש לי את הקוקו. וואו! כן.
מושלם. אוקיי, זמן להחליף בגדים, אז אני הולכת ללבוש את השמלה שהראיתי לכם בבלוג שחיפשתי שמלות אדומות. לא הראיתי לכם איך היא נראית עליי. הרבה מכם עליתם על זה שזה להשקה של המרוץ. הגבתם כזה בתגובות. אז נכון, צדקתם, פשוט אז לא יכולתי לספר לכם. אז בעצם ביקשו מאיתנו, כל זוג צריך להגיע עם הצבע שלו. אז אני ואלרום באים באדום. אגב, זאת שמלה של מעצבת שקוראים לה אלמר. אני מאוהבת. בוא נעשה טרנזישן כמו שאנחנו רגילים. 3-4 ו... וופה! וואי, זה קשה לקפוץ עם עקבים. אז העקבים הקבועים שלי. וואי, אני מתה על הלוק הזה, תקשיבי. יו, איך אני אוהבת שמלות קצרות, במיוחד כאלה שעושות ככה. ככה זה נראה מאחורה, רואים את הטופ של מלאיה. כאילו את החזיית ספורט, אבל לא נורא, מה אני אעשה, לא חשבתי קדימה. זה מה יש, ועם זה ננצח. עכשיו אני אמרח על הגוף קצת RCK, שזה שימר נוזלי. אני אוהבת למרוח את זה באירועים בדרך כלל. זה עושה כזה. גלו, מלא נצנצים. השיזוף עדיין נשאר לי. עשיתי לפני כמה ימים שיזוף של ביי נטה וטיפה באזור הזה. נעבור לרגליים. סיימתי. אני מרגישה עם השמלה הזאת כמו כיפה אדומה, רק חסר לי מטפחת אדומה על הראש. זה כמובן הכי חשוב, לשים את סיכת החטופים על השמלה. וסוגרת את זה, אופה. ועכשיו אני אשים את התכשיטים הקבועים שלי, הטבעות שאני אוהבת, הצמיד האהוב עליי שרשום עליו, אני מאמינה בעצמי. בגלל זה אני כל כך אוהבת את הצמיד הזה. גם צמיד החטופים, שגם איתו אני הולכת קבוע. הגילים האהובים עליי. וואי, תמיד אני מסתבכת עם לשים הגילים. וזהו, סיימתי. עכשיו אני חייבת דחוף לשים קצת ספרי דיאודורנט. למה אני מתחילה להריח מהשכי? אוי, זה בטח מההתרגשות. שימי המפורסם שלנו. ושימי שימי יא, שימי יא, שימי יא, סוואללה, מוש מוש. מרנין חושים, עכשיו אני מסריחה מבושם. וואו. Thank you. אהבת. ברור שאהבתי, זו יצירה שלי, סליחה. איזה חברה מרימה, חברים. יואו, אני מתרגשת לראות אותך היום. תודה. וואי, תקשיבי, עם הלוק הזה, זה רק כאילו את עכשיו הולכת לשטיח האדום. וואי, האמת שמה זה לא? זה על ה-30 שקל. נו, מה מהם? זה על ה-60 שקל. יצא לך עדן בן זקן. זה קיבלתי בחינה מאמא שלי. מושלם. וואי, זה בסה שרואים את החזייה. אוקיי, הורדנו את הכתפיות של החזייה. פחות נוח, אבל זה מה יש. פשוט אל תרים ידיים. אל תרים ידיים, פעם אחד. יפה, אהבתי. אסור להרים ידיים. תכלס. אם הגעתם עד לפה, אז תגיבו אדום, כי זה הצבע של מיכל. טווינה ניי ניי. אם עד עכשיו אהבתם את הסרטון, אל תשכחו ללחוץ לייק. ואם אתם חדשים פה ועדיין לא נרשמתם, קודם כל, מה? איך היא מרימה? תירשמו. כן, יאללה, תצטרפו אלינו, מה, זה בחינם. אורטליני הלכה הביתה, ואני רוצה להגיד לה תודה רבה, אני שרופה עלייך. שום דבר מהחברות שלנו לא מובנת לי מאליה. בכל מקרה, כל אחת סוחבת איתה תיק קטן. אני אראה לכם מה שמתי. עודם, למקרה ואני אצטרך לחדש, אתם יודעים, אולי אני אוכל לשתי עניינים. מצלמת ולוגים, כדי להמשיך לצלם לכם את הוולוג. אוזניות, לשמוע מוזיקה בנסיעה. יש לי נסיעה סופר ארוכה, יחסית לשאר המתמודדים. הארנק שלי, כמובן, הפלאפון שלי, השעה עוד מעט 6, עוד מעט המונית אמורה לבוא לאסוף אותי. וזהו, אני מוכנה, נראה לי סיימתי כל מה שאני צריכה. אני מצלמת את עצמי ליוטיוב, אז אם אתה רואה אותי מדברת למצלמה, זה בגלל זה. אז אני על המונית. אגב, חייבת לציין שהנהג מונית מאוד נחמד, ואנחנו בדרך לאירוע. סופר מרגש. אמרתי את זה 1,000 פעם כבר בוולוג הזה. נראה לי אני אגיע לפני כולם. אני אוהבת להקדים, אז זה טוב. רוצה להגיד היי? איתן, הנהג האלוף שלנו. תודה, ביי. אוקיי, הגעתי. וואו, ממש הקדמתי. 7:17. זאת השעה שהביאו לי מונית, מה אני אעשה? הנה הבניינים של קשת. אומייגאד. יאללה, בוא ניכנס. אומייגאד. אופה, טינה ניי ניי. לטס גו. הפוסטר של המרוץ. אומייגאד. הנה אלרומית.
אומייגאד, מי זה החתיך הזה? יואו, איזה לוק! וואו! מה זה הדברים? תקשיב, הלוק שלך שיחוק! שיתוק? אימאלה, מה זה פפרצי? שלום לך! יואו, אומייגאד, רגע, מה הצד שלך? בוא, בוא, תן לי את הצד שלך. יואו, אימאלה, אתה קולט? לא. אני לא קולטת. מה לוז? רגע, הוא מצלם אותנו? הוא מצלם אותנו. וואי, אומייגאד, חברים, פפרצי, וואו. הוא עשה לנו את התמונה של ה... אתה עשית לנו את התמונה של המרוץ? לא. אה, לא? הוא היה. אה, אוקיי, אבל הוא היה. הוא היה קיים. רגע, אתה רוצה אני אהיה כזה סבבה יותר? תודה רבה. הגענו ראשונים. זה החדר ישיבות שלנו. כאן כולנו נשב עוד מעט. זהו, עכשיו מותר לי לצלם אתכם. אומייגאד, איזה חתיך, אימא לי. זה סטיילינג, פעם ראשונה לקחתי בחיים לי סטיילינג. אה, באמת? די. לא, אני בחרתי, אין לי טעם כזה טוב. שחר אחד החברים הטובים שלי ואני שרופה עליו, ואתם הולכים עוד לשמוע עליו המון. נקווה. אז תתכוננו. ויש גם את אימא שלו. גבירתי, שלום לאהבת חיי. רונית, האימא הכי טובה בעולם, האימא השנייה שלי. את קולגת. וואו, איזה לוק, אימא לפצצת עולם. קבלו איזה לוק, אסתי לובשת, פצצת עולם, תקשיבי. וואי, מי עשה לך? אחת שעושה שיער. אה, אוקיי. את נראית פצצה, מה זה? זה מה שנקרא קרקן ברחל. וואו. וואו, אימא, איזה יפות. לא, לא מתחקות מרחוק, זה לא מרחוק. כן. וואו, פעם ראשונה שאני יכולה לצלם אותך איתי. חיים שלי. יואו, איזה יפה. איזה יפה. איזה חתיכים, רק שתדעו שהם פנויים. אז בנות, תרשמו להם. פפרצי לכולם, חברים. הזוג הכי אהוב עליי בעולם. אימא. הזוג הכי איקוני בתוכנית. תקשיבו, אין. אהבות חיינו. שרופים עליהן. תראו לילדים שלכם, שאתם בנות. קבלו את הלוק של מודי, מה זה? וואו, וואו. תראי לי יפה. תודה. מגזים. כולם מצלמים אותה, איזו פצצת עולם. אתם קולטים שהיא אימא? אני הייתי בטוחה שהיא כאילו בהתחלה, חשבתי שהיא האחות. אנחנו יושבים בחדר ישיבות, עוד מעט מתחילים. כולם מגיעים עכשיו. התרגשות סין, שעם כל ההתרגשות ועם כל הלחץ ועם מה שלא יהיה, אנחנו מרגישים בידיים הכי טובות בעולם. חד משמעית. אני הרגשתי את זה מהרגע הראשון, ואני מרגיש את זה עד עכשיו. ואני בטוח שזה ימשיך ככה, ואני באמת, מכל הלב רוצה להודות לכם, אני יודע כמה קשה עבדתם. וואו! אני מסתכל עליכם, גם יום, גם יום, כל ההפקה וכל האנשי תוכן וכל הצלמים, באמת, איזה כיף, איזה כיף להריץ. אימאלה, תראו את האוכל, וואי וואי וואי, מה יש לנו כאן? פיש אנד צ'יפס, אה, נקניקייה, בוא נע. תסתכלי. וואו וואו, נראה נדיר, טעים, טעים. וואו וואי, השקעתם, בוא נע. כאן תהיה הקרנה, כל הכיסאות מוכנים, כולם עכשיו נכנסים, יש כאן שתייה. צ'יז, לחייך, וואי, איזה מהממים. בא לנו להצטלם עם יהודה. נגיד היי לבלוג. אין על יהודה בעולם. בקרוב הוא יפיע לדנה, דיברנו את זה, כן. תגיד להם להירשם. יש בראשי כמעט 400 אלף. בוא נה, אתה לא צריך לדעות. לקחנו אוכל. מה רחלי אומרת לי? שיש לי ילדה, שאני הולך להיות מפורסמת, אני והיא, והיא כל הזמן חושבת על מיכל מצוב. מיכל מצוב. וואי וואי, איזה פרגונים. קר לי, נשבע בחיי, הגעתי את הפרגון. עדי. עדי, אם את רואה את הבלוג הזה, אני שרופה עלייך. רגע, תראי, הנה אני מוכיחה לכם. יש לך אימא כוכבת. שהם אמרו לי, אימא, איתי מיכל מצוב? לא הבנתי עד כמה זה גדול, אז את פייבוריטית שלהם, חבל על הזמן, וגם שלנו. אתן שלי. אנחנו עכשיו מתראיינים.
מה המצב, מיכל ואלרום? מתרגשים, מתרגשים מאוד. וואו. לא מאמינים שזה הגיע סוף סוף. איך זה היה לראות את עצמכם על המסך הגדול? וואי, זה היה סופר מוזר לראות את עצמנו על המסך. הקשבת חלום, אפשר לומר. לא זיהיתי אותנו, כי זה גם היה לפני המון זמן, אז פתאום כזה לראות כמה השתננו, זה מטורף. מיכל ואלרום, תודה רבה לכם. תודה רבה. צפייה נעימה. תודה. צפייה מהנה. יאללה, תודה. אבישי, בוא תגיד שלום לאחייניות. לבנות שלי. לבנות, כן, לבנות שלך צופות, לא? לבנות המהממות שלי. אני פה עם מיכל, אתם יותר מחכות לראות אותה מאשר אותי. וואה. אז אני יכול להבין למה. והנה, עכשיו אבא שלכן כוכב. אני מת עליכן, אוהב אתכם, ואני לא מבטיח שנעשה פדיחות, יהיו פדיחות. וואי, וואי, וואי. אז עכשיו אני אראו את הבלוג הזה. איזה יפים, אימאלה. היפים והאמיצים, מה שנקרא. רגע, זה בלוג. שלוש. יאללה, חייכו. אכלנו מלא אוכל, אנחנו שבעים. הנה המורה לאזרחות שלנו. נכון, רונית מורה לאזרחות. היא מורה מפורסמת, היא מורה אושייה. כן, יש לה מלא תלמידים שרואים אולי את הבלוג. היא פשוט אושייה. רבים, תלוי באיזה יום. יש ימים שכן ויש ימים שלא. וואי, יסי הפכה להיות צלמת של כולם. אין, אין עליה. המרוץ מתחיל, חברים. 15 שניות. אומייגאד. אמא. 10, 9. יא. מה, מה? רגע, יפתח, יפתח. יאללה, זכויות! יאללה, בלגן, בלגן! עוד שנייה, חיים משתנים, חברים. 10, 9, 8, 3, 2, 1! רק שניהם, בלי טלפונים ניידים. ברוכים הבאים ל13 הזוגות של המרוץ לאביון. מסתכלים אחד על השני עכשיו, מנסים להבין. לא, אני זוכרת שהוא אמר את זה. מילה במילה. בהצלחה! אמא, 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 אמא. וואי, תראה את הריצה שלנו. אה, פיפי, איך את רצה? יואו! יואו, יואו, יואו! זה כאילו עייפים ואמיצים. מה זה? זה כל זוג נראה כאילו הוצאתם אותם מאיזה קטלוג. זה החתיכים האלה? דוגמנית. מה קורה? חתיכה. וואו. ואני מסתכלת עלינו ואני כזה, אוקיי, אני לא בתוכנית הנכונה. מי זה שמתאמן בחדר כושר? מי זה? וואי, פיפי. יואו, איזה מפרגנת אני. נראה לי שיותר כיף לראות את המרוץ בבית. איפה זה ביידן? היינו שם! אימא, היינו שם! היינו שם! לא נכון, לא נכון, לא נכון, לא נכון! אני בעלם של החיים, איזה מטומטמים, אימא לחיינו! בינתיים יש הפסקת פרסומות, מה אתה אומר? וואי. מלא דרמה, מלא אקשן, אבל אנחנו אוהבים מה שאנחנו רואים. תגידו מה חשבתם בינתיים. עברנו לקינוחים. וואלה, בא לי. Excuse me, please, where is the capital? רגע, זה לא ביידר. מה קורה פה? זה לא ביידר. אני בסיוט. אני בתוך סיוט מתגשם. נראה לי נשים למיכל ואלרום. מה? נראה לי שכן. טוב, יאללה, שיחזרו לעשות יוטיוב. מה? מה?
אני בהלם. וואי, בא לי עוד פרק. נגמר הפרק. היה מדהים, היה מטורף, היה מהמם. זה מחזיר אותי לאחור. וואו, זה היה כזה מלחיץ ומרגש, ונחזור ליוטיוב. אין בושה.